בעזר השם דורך מראי ורבותיי, כל אחד ואחד הפיק ודור מלאתו. צעים עכשיו, אחרי מתן תורה. תענוג, תענוג, הלילה הזה הגדול, הלילה הנורא ונפלא, מה שכל אחד ואחד מאיתנו עבר, וזכה ללמוד, והספיק ללמוד, לילה גדול מאוד, לא ספק, הרבה אנשים ברוך השם קיבלו את התורה למעלה בהר סיני, מהשעה 2 בלילה, כבר בשעה 2 בלילה עלו למעלה לקבל את התורה. וגם אנחנו שברוך השם למדנו והתפללנו ומסרנו שיעורים, הרגשנו שיש מעמד גדול, גם שלא נרדמנו ברוך השם, ולא עלינו, לא קיבלנו את התורה מלמעלה, אבל הרגשתי שהמעמד הוא נפלא וגדול. אני רוצה רבי ישראל עכשיו להבין, אחרי שקיבלנו את התורה, שאלה היא איך לוקחים אותה הלאה. אתם יודעים, כשמגיעים לחתונה, אז דבר שרוצים לדעת, איפה החתן נמצא. כן, רוצים לדעת מי זה החתן. אתה מגיע לחתונה, תלבד מי זה החתן. אז יש כמה כלל, אתה מגיע לחסידים, אתה לך די עם השטריימל, שטריימל כזה גלגל כזה חסידי, ככה גלגל ספר, עם שואל עליו ככה עטוף, זה החתן. הצעיר ביותר, שראית אותם גלגל ספר, זה החתן, זה החסידים. ליטאים, ליטאים יש להם כלל, עניבה לבנה. כן, רומזים לחתן, שלא תצפה לאוכל יותר מלבן. כן, הכל בלי תבלינים, הכל ככה גבינה, סקי וזה. זה פחות או יותר ספרדי, עניבה אדומה, בדרך כלל כדי מטבוחות ועניינים. כן, אבל פחות או יותר זה אשכנזי, רומזים לאשכנזי, עד זה יותר מדי. זה, אז רוצה לזהות מי זה ליטאי, מי חתונה ליטאית, מי זה החתן. יש לו עניבה לבנה. תבלי אחרי ספרדים, חתונה ספרדית. זה זאת מי זה החתן, תראה לי על הכתפיים, יש חפלה וזה, כפיים וזה, חתן על הכתפיים. אתה מגיע לחתונה של מזרחי, אתה רוצה לדעת מי זה החתן, תחפש בעולם מי עם גרביים, היחיד עם גרביים בעולם זה החתן, כן, גם בזה, גם בצד של האנשים וגם בצד של הגברים, הוא היחיד שם בדרך כלל עם גרביים, זאת אומרת, אבל אם אתה מגיע לחתונה, כולם עם גרביים, חורף, וכולם עם הגלגל הספר הזה, וכולם על הכתפיים, וכולם נבע לבנה, מה אתה עושה בכזה מצב, אתה לא יודע מי החתן, איך אפשר לדעת מי החתן? היום עבדנו בעלי המוסר, אתה צריך להישאר עד סוף החופה, וגם עד סוף החתונה, ולראות אחר כך בלילה מי לוקח את הקלה הביתה, זה החתן. כשאתה תראה מי לוקח את הקלה הביתה, שים לב טוב, בדרך כלל זה שלוקח את הקלה הביתה, אם אין פיצוץ באמצע, כן, בדרך כלל, אולי פה אחרת, בדרך כלל, מי שלוקח את הקלה הביתה, זה החתן, גם כאן מוריי ורבותיי, רוצים לדעת מי קיבל תורה? צריך לדעת, מי לוקח הלאה את הקלה הביתה. תראו לעצמכם, אני פעם שמעתי סיפור השם ישמור ויציל, הייתי מגיע לרב קורח, תכירו את הרב קורח בבני ברק, הרב של בני ברק, יהודי קדוש וטהור, יהודי ענק שבענקים של פעם, יהודי צדיק ותמים, לא תמים בכלל, תמני לא תמים, אבל קיצור צדיק יסוד עולם. אז היינו מגיעים אליו ביום וביום עושה שבתות, יש לו כל מיני חבר'ה שהם לומדים איתו גמרא בעיון, הוא יושב ככה על הספה, והכי יפה ככה יושב ככה כמו ישיבה כזאת מזרחית, והם מכירים את הגמרא והוא מקשה להם קושיות, הוא בא תענה על זה, ומה דעתך על זה? לא, בכלל, בכלל לא קרוב, ואז קיצור, כותל את האברכים, יש לו מוח חריף מאוד, והוא שואל אותם, מה תענה על זה, מה תגיד על זה, הם קוראים שתי שעות גמרא, ויש לה אספק שלהם אולי זה דף בארבע שנים, ככה זה, ברוב שזה קושיות, זה, שעה, כל מוצא שם עד שעה, דף בארבע שנים, כן, הם אומרים שיסמו את ברכות בעזרת השם בשמיטה הבאה, בעזרת השם ברך, כן, בשמיטה היובל הבא, בסייעת השמיטה, עם השחרור עבדים, גם הרב קורח יעשה את הסיום. כמובן שיש להם גם סדר בקיאות, אבל בעיון ככה, קושיות וזה, רוצה ללמוד אדם איך לומדים, לומדים בעיון. טוב, הם עשו פעם אחת סיום מסכת, מישהו עשה סיום מסכת בבקיאות, והזמינו אותי לדבר אצל רב קורח. התחלתי לדבר, הוא ישב, היה מבסוט, נהנה מהסגנון, נהנה מהרעיון, אז הוא אמר, אז הרב כוח אמר, יש לו חמש דקות בסוף, בשקופה, כוונה ללמד את האברכים הצעירים, איך להיות רבנים, איך מתמודדים כל מיני מקרים. זאת אומרת, שהוא מקרה שהגיע אליי השבוע, מה המקרה? ואתם תגידו לי, לדעתכם, פסקתי יפה או לא פסקתי יפה. קודם כל אציג לכם את המקרה, אגיד לכם מה אתם פוסקים, ואז תגידו, מה היה כדאי. או, הנה הגיעו חבושים, תיקנת לון, שאתה אמר שמולה, יופי. הגיעתם גם תישהו ביחד, מצוין, אתה חושב שאתה כסף. טוב, והנה מוריי טלפון, הרב, אנחנו נמצאים כעת בחופה. והיה פה דבר לא נעים, ויש לנו פה רגשי מצפון, אם היה בסדר, לא היה בסדר, ספר לרב מה היה. מעשה שהיה ככה היה. קיצור, חתן עשה את הקלה, הרד בקודשת לי בטבעת זור, נגמר. אמרתי לכם פעם, שלוש ערים יש בעולם, שהם ערים גבוהים ומסוכנים. כן, ערי ההימלאיה, ערי האלפים, וערי את מקודשת לי. זה בדרך כלל הערים הכי מסוכנים, הכי גבוהים והכי מפחידים. טוב, הנה, מה שלא יהיה, ברוך השם שתעשה את האישה, כולם מצוין. אחרי כמה דקות של אשכנזים וגם אצל המשתכנזים, נכנסים לחדר איחוד. נכנסים לחדר איחוד, יש כאלה שוקים שם איזה 40 דקות, 50 דקות, ואז כל העולם שמע, זה לא יפה, חבר'ה, מה, חתן והכלפתי מגיעים? טוב, בקיצור, נכנסים שם לחדר איחוד, פתאום הכלה יוצאת עם פנס בעין. הוא הרביץ לי, הייתי כמו אמא בשבילו, הוא הרביץ לי בקוטה. מה קרה, מה היה? אבא תשאל מה קרה, בן אדם הרביץ לי, מה היה? בקיצור, אבא, יהודי בן תורה, אבל לא פרייר, בן תורה כאילו, בן ברק, רציני.
אלה שאומרים, תשמע, אתה דבר איתי הרבה, תיזהר, נתפלל לך שלא תספר ספירת עומר בזמן. זה כל מיני כאלה שמאיימים, שלא תספר ספירת עומר, תיזהר, שלא תשכח. איתו, אחד רציני, לקחת הרמקול, אמר רבותיי, חתונה ממשיכה כרגיל, אפשר לאכול, אנחנו מבטלים את החתונה, הריקודים לא יהיה כי אין לנו מה לשמוח, כמובן שהתזמורת תקבל את שלה, הם באו לכאן וכו' וכו', אז אמר יקבל, בא יתאמץ רק על המיתרים יקבל, קיצור, סגת, אמר רבותיי, אפשר להמשיך לאכול, אפשר זה, חתונה בטלה, אני לוקח את הבת שלי, הולכים הביתה, להתראות ביי, מי שרוצה להמשיך לאכול, לאכול, מי שלא, לא, אבל את הצ'קים לא לשכוח. עכשיו, אבא אמר, אולי בכלל הוא לא עשה נכון, אולי היה צריך לזרום, ולמה להרוס את כולם את השמחה? אולי היה צריך לזרום, ויאללה, נעביר את הריקודים, מה שלא יהיה, בעיקר שהם לא ישימו לב, למחרת ביניהם, ללכת הביתה, לסגור את אחרי השבע ברוכס, לעשות גט, ונגמר, לעשות מכות לחתן והקלה, שהחתן נותן לקלה מכות בחדר איכות, זה נשמע בן אדם לא נורמלי, בעצם אמת, אבל אולי הייתי צריך ככה לבטל את השמחה, ככה הוא שאל את הרב קורח. אז הרב קורח אומר, ומה אתם אומרים בכזה סוגיה? מה דעתכם בזה? מה דעתכם בזה? אז אמר לו אחד האברכים, אמר לו כבוד הרב, לדעתי, צריך להמשיך. אמר לו, אתה נראה לי אשכנזי. אמר לו, אתה נראה לי אשכנזי. אמר לו הרב, אני חושב שבן אדם הזה עשה נכון, ועשה בסדר, וכולי, ככה צריך להיות. אמר לו, אתה מתקרב. ומה הרב אומר? הוא אומר, אני חושב שהוא לא עשה נכון בכלל. אמר לו כבוד הרב, מה היה צריך לעשות? אומר, היה צריך להביא את החתן למעגל, ולפרק אותו עם כולם ביחד. עם התסבורת ביחד. עם התסבורת ועם עשה. בקצב הדרבוקה, דרבק לו את הפנים, אחי היקר. ככה היה צריך להיות. טוב, הוא מביא לנו השקפה. מה זה חתן? מרביץ תקלה בחדר איכות. תגיד, מה קורה? מה נסגר? חתן מרביץ תקלה. אני מכיר עוד סיפור כזה מוזר, שפעם אחת החברים, זה קטע לא נעים, אבל ככה היה. הוא התחתן, אצלנו בחולון. הוא היה כזה כוכב. לפני החתונה שלו, הוא נסע לאומן. יומיים לפני החתונה, נסע לאומן, הוא נחת יום לפני החתונה, עכשיו הוא לשמה, יום לפני החתונה הולדים במירון, נסע למירון, עכשיו בלי שינה, הכל בלי שינה, הכל שם באוטובוסים, בלי שינה, ולמחרת בבוקר בערב החופה, הוא נסע למרן הרב עובדיה לקבל ברכה, קיצור בא לחופה, הרי, איפה את? קרה, מסלול, נכנס לחדר ייחוד, אמר לה מכילה אשתי יקרה שמשמור אותך, מכילה, כמה דקות בסדר, הוא לקח כמה כיסאות, כמו בכולל שעושים, הוריד את הנעליים, הרגיש ראשי, הלך לישון בחדר איכות, טוב כיסא, תאיר אותי מחילה עוד 25 דקות, ככה נחל, איזה כוכב, וואי ריבונו של עולם, מה היה השם דבר בישיבה, היא בכתה הקלה, מה זה כזה חתן, ככה השם מתייחס אליי בחדר איכות מהם כל השנים, כלומר גברת, נראה אותך, נוסעת לאומן, אז מה אתה נוסע לאומן לפני חתונה, נראה אותך מרון, מה לא עם הרן, מה אין תרש ואופשון, התחתן בי רפשון ברוך חי, כזה כוכב, מה זה כוכב, וואי הולך לישיבה, הלך לישיבה, יוצא מהישיבה לזה, אמר לו, כבוד הרב, אני חייב קצת דברור, אמר כבוד הרב, אני אומר, וואו, עשה כזה הצגות, היה מגיע לישיבה, והצועק, אותנו רבנן, כל היום היית שומע אותו בכל, ואז היה בא בסוף עם הרב, אני כבר כמה חודשים מרביץ שטייגן, הרב, אני פשוט חייב שחרור, יכול לצאת לסיבוב בצפון, אז אלו ברבנים היו זורמים, אין בעיה, אתה צריך את זה לשחרור שלך לעברור שלך, אין בעיה, צא לתפון, לך. ככה היה, יצא לצפון, היה חוזר אחרי שבועיים, חוזר אחרי שלושה שבועות. פתאום תראו אותו ב-11 בלילה, נכנס למקלחות. ואלה פלאים, משהו אי אפשר להבין אותו בכלל. טוב, יום אחד הוא הביא איזה ילד אחד, הוא היה איזה ילד אחד קטן שגמין 4, ולא מצא את זה. הוא לא היה בישיבה איזה שבועיים, נכנס לישיבה עם ילד. רצה לראות אולי מישהו מכיר את הילד, עכשיו לא ראינו את השבועיים. אז הראשים שלי כזה, אשכנזי כזה עוקץ. אמר לו, ראו פניך לא פיללתי, אתה איראני אלוהים גם את זריך, מה יש דבר שמולד, לא הבנתי, שבועיים ככה ילד כבר גדל, התחתנת וכבר כזה ילד בן פרט יוסף, אבל ישראל, אנחנו מבינים שהאנשים האלה יש להם איזה הפרעה קצרה, לא משהו רציני, כמה דקות חסרים בשבוע, לא יותר מזה, אתה אומר, ריבונו של עולם, אתה לא שם לב, מה, זה קלה, זה חדר איכות, מה אתה מדבר? בוא תראו לכם אחד עכשיו בחדר איכות, נכנס הקלה, שמשמור אותך, מה תשתי, אשתי יקרה, שמשמור אותך, אומרת לו, אם אפשר, סודה. סודה, כן, גם אולי מים, בסדר, אין שום בעיה, שם לה סודה מים, פתאום פותח עיתון, התחיל לקרוא, היא מסתכלת, לא מאמינה, מה זה עיתון, הלו, חדר איכות, בוא נראה, חונדול, ימשוגע, מה זה עיתון? הייתה בטוחה שיש לו אולי איזה גלויה, שהוא בתוך העיתון הכניס איזה מכתב, על החלון ישבתי, זיכרון ללימור כתבתי, והנה נפל לי העיפרון, פיל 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 פילון, קיצור, פיל פיל מוקיון, הבן אדם הזה לא זז, קורא עיתון, כמו שקוראים החבר'ה האלה ככה, קוראים את אלה שקוראים את העיתון בבקיאות, ואחרי זה בעיון, כן, בבוקר עוברים עליו שקוראים בבקיאות, ואחרי זה שכנסים לחדר בלי מזוזה, אז עוברים על הנקודה בעיון. והנה, ככה היה, הוא קורא, קורא, הוא אומר, בוא נשאולה, הבן אדם לא נורמלי, חס לחדר איכות, חתן וקלה, זה הזמן שהתלהבות, זה הזמן שמתלהבים, אדם שמתחתן, הוא סופר את הימים, אני התחתנתי בספרת העומר, ראיתי את זה בבוכרי, אומר לו, אה, אתה
אתה סופר ספירת עומר פעמיים, אה? פעמיים אתה סופר, גם עומר וגם חתונה. בדרך כלל, אתה חדר מתלהב, אחרי זה יוריד לך התלהבות, אחרי שבועיים, גם חודשיים. כל אחד לאט לאט מגלה איפה הוא נופל. אבל לפני שאתה מגלה איפה נפל, דעת אתה מתלהב, תראה לך אתה בשבוע ראשון, מאף אחד באוויר, מה אתה טייס? חודשיים, מה איתך? סוחבים. מה סוחבים? מה, מקודם היית באוויר? כן. התפוצצתי שם איזה שבורת כנף. טוב ירד, אחרי שבוע, אחרי שם שנתיים, מה איתך אומר? השם יעזור, תיקון, מקח טעות, רביבי עבדו עליי, אתם עבדתם עליי, אתם עבדתם עליי. שאל אותו אחרי 5 שנים, אומר ריבונו של עולם, איך הבאת אותי בגלגול של הריבונו של עולם? למה בגלגול? למה באותו גלגול? רבותיי, אנחנו מבינים שכל הדוגמאות שהבאתי כעת, זה על חבר בעייתיים. מה אתה נרדם בחדר איכות? מה אתה קורא עיתון בחדר איכות? מה קרה? הלו, חתונה, חדר איכות. רבי ישי, שבוע, זה היה, הרי את מקודשת לי. מיד אחר כך, היה בבוקר, היה הקולות והברקים, שקראנו את התורה, זה היה כתובה. קיצור רבותיי, יצאנו נשואים, מה עושים אחרי זה? חדר איכות. כל התקופה עכשיו, בפרט שעדיין לא עושים וידוי, עדיין בימים שאין וידוי, עדיין כביכול בימי השלמה, תודה רבה שפה. עדיין אנחנו עכשיו נמצאים בימים שאין וידוי, זאת אומרת, עדיין בהשפעה של ההשלמה של החג, נמצאים עכשיו בימים שכישו לחדר איכות. עכשיו זה הברן הגדול, עכשיו צריכים לתת כל הכוח בתורה. זאת אומרת, עכשיו בן אדם צריך לדעת שיש בשמיים אווירה מיוחדת, אתם יודעים, בסוכות יש חול המועד, פסח יש חול המועד, שבוע עשה לחול המועד, למה? כי אין זמן לחול המועד, חול המועד צריכים ללחוץ, צריכים ללחוץ עם הילדים, כן, ללחוץ גני יהושע, ללחוץ פארק, ללחוץ מנגל, ללך עם הילדים לקייקים, כל הדברים האלה, חול המועד זה חול המועד, שישה ושילדים, צריך יציאו לכם וחיציאו לשם. חג השבועות אסור שיהיה חול המועד, למה? קיבלת את התורה, שב תלמד, אין לך מה לעשות, אין זמן לחול המועד, אין זמן נפלף עכשיו, שב תלמד, תאכל משהו איזה גבינייה, זה מה שנשאר בחג השבועות, ופחות או יותר אוכל רגיל, שב תלמד, תרביץ תורה, תרביץ שטייגן. ועל זה אני רוצה לדבר רבותיי בזמן שיש לי היום. בואו סוף סוף פעם אחת נרגיש, מעכשיו עד ראש השונה, ניקח את הקלה איתנו ביחד, ונביא לבורא עולם, כמו שאומר רבי נחמן ברסלב, שבראש השנה תביאו לי מתנות. רבי נחמן ברסלב אומר, באומן שמגיעים אליו, הוא רוצה להציון הרבה הרבה סיום המסכת. בראש השנה תביאו לי מתנות, אני רוצה התעוררות. אני רוצה שאתם תביאו לי בראש השנה, מסכתות, משניות, סימנים בשולחן ערוך, וכן זו הדרך. רבותיי, בואו פעם אחת, ניקח את המסר הגדול הזה, ונבין קצת מה זה לעומקה של תורה, מהו הכוח של התורה הקדושה, ומה התורה יכולה לעשות לבן אדם. בואו נבין קצת, אתם יודעים, שאדם עכשיו מתבונן, בדברי הגמרא, יש גמרא מסכת חולין, הגמרא אומרת דף קופי עמוד ב', אומרת גמרא, קופה ועמוד ב', סליחה, גמרא מפורסמת, ילדה אשתו של רב נחמן, ניתה לו אישה חבל על הזמן, אש, אש, זה שעבר לו 400 חביות, בקיצור, עשתה לו בלגן, לא פיירית. אז אשתו של רב נחמן שאלה את רב נחמן, רב נחמן, קימה רעין, כאילו בינג'ה, בינג'ה כאילו בהסבר של האוצרות לפרס, בגמרא, בינג'ה, אמר לה, כן, שמיגי, מה אומרת ילדה? אומרת לו, מן מיגי, מה בורא עולם אסר לנו, בורא עולם יתיר לנו, כדוגמתו. בורא עולם עשה לנו חזיר, ייתן לנו דג, שיבוטה. עשה לנו כבד, עשה לנו דם, ייתן לנו את הכבד. שהכבד כולו דם, כמו שאמרת, גמרא, כבדה, מה מסכת חולין, קופי דמות ב', שולחן ערוך ביורד דם סימן, עין ג', סעיף א', בקיצור, ככה, ייתן לנו את זה. כל מה שבורא עולם עשה, בורא עולם ייתן לנו כדוגמתו במקום אחר. אך, אפלה, תענוג. עשה לנו, אז היא שאלה אותו, עשה לנו אשת איש, ייתן לנו גרושה בחיי בעלה. מה העניין? תגיד, עשה לנו את אשת איש, ייתן לנו רווקה. יש יצר רע לבחור להראות שהוא יותר חזק מגבר אחר. אז לכן שיש פה אשת איש, זה יצר רע, להראות לאישה, אני יותר טוב מבעלך. אז רוצים לתת לבן אדם את הרגשה, הנה בעלה חי, והכל ביתר, התגרשה, והנה יש לך את האופציה הזאת של היצר רע להראות לבן אדם שאתה יותר טוב ממנו. תורה ירדה לכל היצרים ולכל המידות הרעות שיש לבן אדם, הנה, קח את זה ביתר. כל אשר יבוא באש, תעבירו באש. יש לך אש של תאווה, בוא תעביר את זה את אש של התאווה, לאש של התורה. כל אשר יבוא במים, תעבירו במים. בקיצור, שאלה אותו, ילתה, תגיד לרגע, אני רוצה לטעום טעם בשר וחלב. טעם בשר וחלב. יש מצב לטעום טעם בשר וחלב או לא? אמר לה, בטח. זביקו לקח לה. זביקו לה, כוונה בשיפוד, אומר רשי, שימו לה כחל, כחל זה הדת של הבהמה, יש בו גם טעם בשר, גם טעם חלב, זביקו לקח לה. טוב, טעמה את זה, אף לה פוני. כאילו, לא הפאה, לא היה לה פאה חסכלילה, כוונה פוני מתחת לפאה, לה כיסוי. מתחת לבובו. והנה, שימו לב טוב. שואל הבעל שם טוב הקדוש. הקדוש ברוך הוא יתיר הכל? כן. איפה הקדוש ברוך הוא יתיר כפירה? לכפור. אם בעולם ברא, בעולם את הכל, כפירה, זה לדעת. תשובה, אומר הבעל שם טוב, יהודי דפק רב בדלת. בוכה, צדקה לחתן יתום, שאמא שלו אלמנה, וסבא שלו גידם חרש, כמו דור רואה, הוא לא חש בטוב. אתה רואה? אמר לו, נשמע טוב, כבר תרמנו. אנחנו כבר תרמנו. ואל תגדג, קודש ברוך הוא, אנחנו כבר תרמנו. אבל הקודש ברוך הוא יעזור לך,
שם יתברך טוב לכל, הנה גם רב שמעון בר יוחאי טוב לכל, כשבוך הוא יעזור לך תתפלל, אל תפחד, אל תיפול בדעתך, יהיה ישועות, וכולי וכולי. אומר הבעל שם טוב הקדוש, אל תהיה לי פתאום מאמין החשבון החבר, שבאים בקש לך צדקה או עזרה, תהיה כופר. תגיד, אין הקודש ברוך הוא. עכשיו יש רק אני. אומר הבעל שם טוב, איפה יתיר לנו הקודש ברוך הוא כפירה בלחוץ צדקה? אין השם יתברך, עכשיו יצא לעזור כאן, רק אני עוזר, אין השם יתברך. כך אומר רבנו בעל שם טוב, יש סבא שנקרא יושר דברי אמת, של אחד הגדולים החסידים. הוא אומר, זה מה שכתוב בפסוק, כל פעל השם למענהו. מה שבורא עולם פעל, עשה את זה הכל למענו. כל מה שבורא עולם מביא בעולם, כל הדברים הטובים והרעים שבורא עולם מביא בעולם, זה למענו. אז הוא שואל, מה למענו הכפירה? איפה למענו הכפירה? הוא אומר, כמו שאומר הבעל שם טוב, אותו ממש לדוגמה. הוא אומר, הכפירה, לעזור לאחר, שברגע שבן אדם לא עוזר לאחר, הוא לא חי. אתם יודעים, אדם הראשון היה בגן עדן, סתובב בגן עדן, חבל על הזמן, חי. צולים לו המלאכים בשר, מסננים לו יין, הכל בסדר. והתורה הקדושה אומרת לו טוב והיות האדם לבדו, נעשה לו עזר כנגדו. התורה אומרת, לא צריך שהוא לבד, נביא לו את האישה, עזר כנגדו. שלום חי שמואל אביץ, מה הוא צריך עזר כנגדו? מה הוא צריך את האישה? הרי הבן אדם הזה עכשיו נמצא בגן עדן. אדם שיצא בגן עדן, איזה עזר כנגדו? בן אדם שבגן עדן צריך עזרה? אומר רבנו הקדוש רב חיים שמואל לויץ בספר שיחות מוסר, בן אדם שלא נותן, גם שיהיה בגן עדן. אין לך אפשרות לתת. אתה לא נותן, אתה בגיהנום. גם שתהיה בגן עדן. בן אדם יהיה בגן עדן, אבל אתה לא יכול לתת, דע לך, אתה בגיהנום. חייב שיהיה לתת. בן אדם שלא יודע, ניק לשני, אם זה כסף, אם זה הרגשה טובה. גאון רב חיים מויזר, פעם בא אליו אישה אלמנה. אמר לו כבוד רב, אני צריכה שהרב יכתוב על המצב הקשה שלי וכולי. הרב ירשום, אני מכיר את החבר'ה שבאים. הרב ירשום גם ככה. הרב ירשום גם שאני נכה. הרב ירשום גם שאני מכוער, שרב ראה אותי ואני מכוער מאוד. הרב ירשום שאני ככה, הרב ירשום, קיצור, בוא תשמע, בוא תיקח אתה, אני רק אכתום, בסדר, בוא, אתה תשמע אתה, אני רק אכתום. שרב ביסר זל מלצל פעם בהגיע לה וזה אני אחד. והוא כזה ככה, נראה כזה אחד קומבינטור. אז אמרו לו, כבוד רב, תרשום לי פתק, הוא רשם לו פתק בלוק, מתחילת הדף, עד סוף הדף. אמר לו, זה בסדר? אמר לו, כן. לקח את הדף, קרא את הכל. אמר לו, כבוד רב, למה? אומר, כי אני לא מאמין לך. אתה נראה לי שקרן, לא מאמין לך. אומר כבוד רב, אז למה כתבת? אומר, חששתי שאולי אני לא רוצה לכתוב בגלל האצלות שלי. אז הראיתי לעצמי קודם כל שאני לא אצלן, אין לי פה נגיעות. אז בגלל שזה נגיעה אישית, פחדתי מנגיעה אישית. אבל עכשיו שוכחתי לעצמי שאני לא אצלן, והראיה, כתבתי פה עכשיו דף שלם, עכשיו אני קורא. כי אני באמת מאמין שלא מגיע לך. אתה עובד על אנשים, זה לא צדקה, זה רשע לתת לך. לכן הוא חתך את זה. תראו, זה גדלות של בן אדם, שזה לא יחס חלילה נגיעה אישית. נגיעה אישית. אני קודם כל יעשה ועד אפשר הלאה. זה היה רבי ישראל זלמן מלצר. נחזור עכשיו בחזרה לרב חיים מויזר. האלמנה הייתה באמת מסכנה. כתב לה פתק, כתב לה מסכנה, אלמנה, בוכיה. כמה בוכה, כמה מסכנה. בוכה, רושם לה. אם היא קראת הפתק, היא מתחילה לבכות. אומר לה, הכל בסדר? מה, יש משהו שלא רשמתי? אומרת, כבוד רב, לא. פשוט הסברת את המצב כל כך טוב, שאני בעצמי לא אחזתי איפה אני אוחזת, ככה, ככה. אתה יודע, לפעמים בן אדם קורא את הדוח סוציאלי שלו, פתאום הוא, הילד הזה מפגר, הילד הוא אוטיסט, הילד הוא ככה, זה הוא ככה, משפחה, הוא במשפחה הרוסה, אשתו משפחה בקריסה, בקיצור, הוא אמר, ריבונו של עולם, מה הולך כאן? דוח סוציאלי. מוריי ורבותיי, הוא ידע מה שבן אדם עצמו לא מרגיש, רב חיים, ידע להעביר את זה הלאה, רב חיים סופה ידע להעביר את זה, מה שהיא לא הרגישה, הוא נתן לה להרגיש. תראה, זה כוח של בן אדם, להעביר את הרגשות, זה נקרא לתת. את הנשמה ואת הלב, כן, הרב בועז שליטה, שאמר לתת את הנשמה ואת הלב, דרך אגב, מאז זרקו אותו מהידה של התימנים, מה אתה שר לתת? אמר לי אתה, מה זה לתימנים לתת? משוגע בראש, מה קרה לך אתה? אין דבר כזה לתת, שים לב. טוב, בקיצור, מוריי ורבותיי, זה הילך, זה היסוד. הוא עיקר, הוא יסוד, משיך הלאה. טוב, קיצור רבי ישראל, אז באנו לעולם בשביל לתת, באנו לעולם לתת, חייב לתת, לכן אומר בעל שם טוב, בורא עולם תהיה כפירה. זה שאנחנו מכירים בבוקר, אנחנו רואים ברוך אתה השם, אלוקים מלך העולם, פוגעי חברים, תיר אסורים, זוקי פופים, כולם מגיעים, ברוך אתה השם, אלוקים מלך העולם, שעשה לי כל צורקי, צורקי, הרב מזוז אומר, צרח אי, כל אחד ואחד לפי הגרסה שלו, מי שגדל בג'רבה, יעשה ככה, מי שגדל בפרס, יעשה ככה, כל אחד לפי עניין שלו. ברוך, לא ברכתי, נכון? ברוך אתה אדוני, לנו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. למה אנחנו אומרים שעשה לי כל צורקי? זה אגואיסטיות, סליחה, זה אנוכיות, סליחה, תגיד לי על כולם. שעשה לי, שעשה לנו, כל צרכנו. אמרתי שעשה לי כל צורגי, הגמרא במסכת לא חולין, תענית י' ג' עמוד א' למטה, הגמרא מספרת, רב לזר בן פדת, גמרא שאומרת, שהוא חלם חלום, ועל הנערות, י' ג' לפרסמון, ואז אמר, מה זה מה שמגיע לי? מה כל זה? אמרו לו, אלו, תשאו משהו לחברים. אמר, מה, ריבונו שלום, חסר לך משהו? אמר, טוב, יאללה, לכולכם. אז שם מסבירים הספרים, מה הוא רוצה? מה... מה, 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 מה רצה קודש ברוך הוא להגיד לו? מה, בעולם הרי הוא כל יכול. בעולם רוצה להגיד לו, אתה בינתיים בחיים, אתה רק חולם. בעולם הבא תדאגש הרבה, אבל בעולם הזה תשאיר גם לאחרים, ככה אמר לו. דאג לחברים שלך בעולם הזה, דאג לחברך בעולם הזה,
תדאג לעצמך בעולם הבא. ככה רצה לרמוז לו, בקיצור רבי זי. אז אנחנו רואים ומבינים ויודעים ושומעים שכל החיים של האדם זה לתת, לתת. תנשמה, תן לבן אדם כסף, תן לבן אדם עזרה, תן לבן אדם חיוך, תן לבן אדם תמיכה, העיקר תיתן. הבית ישראל מגור פעם אחת, הוא שלח את אחד הסקנים שלו, לא את אחד הסקנים, אחד הרבנים בישיבה, אמרו לו, תשמע, יש איזה יהודי אחד גלמוד בבית האבות של ויז'ניץ, יהודי הזה הוא ירא שמיים, הוא עבר את השואה איומה, הוא כבר בן 102 על רדת, עוד אותו נפטר, מצב שקט, והמצב קשה באמת, האם תוכל, הוא התקשר אליי ואמר לי שהוא גלמוד והוא רוצה חברותה, חברותה לימים האחרונים, מה שנקרא. טוב, הוא הבן אדם הזה גלמוד, עבר את השואה איומה, כולם נפטרו לו בשואה, משפחה, כל המשפחה. טוב, הוא הגיע אליו, למד איתו חברות היום, יומיים וכו'. עכשיו, היהודי הזה מוויז'ניץ, זה היה מיגור, סליחה, הוא היה ששלח אותה בישראל. הוא היה אדם חביב, שהיה מגיע לבית אבות, הוא אמר לכולם שלום, כל הסקנים, כל המבוגרים, שלום לכם, זונדל, שלום לכם, קליפה, שלום לכם, קליפה, שלום לכם, ככה. טוב, בתפס תואר ניצול שואה, אמר לו, שמע, לא מצליח לבין מה שאתה עושה פה עכשיו, יחצנות ועסקי ציבור. אמר לו, מה זה יחסי ציבור, על מה אתה מתכוון? אמר לו, אני מתכוון שהקרובים שלהם מגיעים, אף אחד לא מסתכל לכיוון שלי בכלל. שהקרובים שלהם לא מגיעים, אף אחד לא מסתכל לכיוון. שהקרובים שלהם מגיעים, אני יושב בצד כמו איזה אבן דוממת, ואף אחד לא מסתכל עליי, ואף אחד לא מחייך אליי, וקל וחומר שלא אומר לי שלום. אז אם אני באמת רוצה להרגיש שיש לי קרוב אחד בחיים שזה אתה כעת, אז אני מבקש לך להתנהג כמו קרוב, ואל תגיד שלום לאף אחד שקרוב אליי. הוא סיפר את זה לאביס ישראל, אז הוא כעס, אמר, בן אדם בן 100, זה מה שהוא חושב? אביס ישראל אמר לו, זה עוד עניין, אבל תראה מה זה, מי שחושב, מה הבן אדם הזה עבר? הוא אמר, הוא שתה יותר מרביעית מכוס הרעל של אושוויץ וכל המחנות השם ישמור. אז בן אדם כזה, אתה אומר, שמע, מה כבר מזיז לו? לא מזיז לו כלום. מה מזיז לו? אמרתי לו שלום, כן אמרתי לו שלום, התייחסתי אליו, זה מה שנראה, איבד את אמא שלו, איבד את אבא שלו, איבד את הילדים, התחמתו לו נורא, איבד, איבד, איבד. אמר רבי ישראל, אתה רואה, יהודי בן 100 ות, רמה מפריע לו, למה לא אומרים לי שלום, רבי ישראל, למה אין שלום? למה לא אומרים לי שלום? דבר, תחייך, אתה אין לך כסף, אומר רבי לרץ, אין לך כסף? תחייך. אומר מי שלא מחייך לעני, זה גוזל טפת לחם האחרונה של העני. חייך, אתה יכול חייך, מה הבעיה? חייך אתה לא יכול, תן חיוך, מה הבעיה? אתה יכול הרי להביא את זה. מוריי ורבותיי, זה היסוד. שאנחנו נבין שבאנו לעולם לתת, ולתת, כמה שיותר לתת, ולהביא הלאה. וזה בשבילך. פסיכולוגים אומרים שהמחלת נפש הקשה ביותר מתפתחת על ידי בטלה ועל ידי אנוכיות. זה סקרים בדוקים, רבותיי, לדברים בדויים. שהאדם לא נותן משהו בראש בעייתי. שהאדם נותן משהו בראש נפתח, ואז האדם יש לו הרגשה, ולכן בדרך כלל אלה שיש להם בעיה בראש, קצת הפרעות או פחדים או חרדות, עושים להרבה הרבה עסקים. אז מה אומרים בדרך כלל שהעסקים זה מסיך את הדעת? הם הבינו שזה משהו מדעי אפילו, שאדם נותן מעצמו, אז לעצמו פחות יש צרות, כי הוא נותן מעצמו. זה משהו מדעי, זה משהו מדעי, אנחנו יודעים, זה משהו אלוקי, כן? כי אנחנו יודעים שהאדם בא לתת, האדם בא לעולם הזה לתת. יש גמרא מסכת סוכה, גמרא מפורסמת, גמרא אומרת, אמר שלום בר יוחאי, מדף עמוד א', נכון, הגמרא אומרת, אמר שלום בר יוחאי, ראיתי בני עלייה ומותים, ואם שלושה הם זה אני ובני, ואני בני ואותם, ואם זה שתיים אני ובני. אז כולם שואלים, ואם זה אחד, תגיד, ואם זה אחד זה אני. זוהר כן אומר ככה, אבל הגמרא לא אומרת, למה? אומר רבי צלב לזר, אם אחד זה אתה, זה לא חוכמה, להיות לבד בעולם זה לא קונץ, להיות חוכמה, להיות לבד בעולם בלי להעביר לאף אחד, בלי להנחיל לאף אחד, אי אפשר להיות לבד. חוכמה בעולם שיש שתיים. לכן שימו לב, שאנחנו יושבים ביחד, שותים איזה משהו קר, כן, או איזה משקה, או איזה משהו, אז בתישים בדרך כלל הרבי עושה, ביסאי, חיים, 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 כאילו חצי עתיקה, חיים, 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 צריכים להגיד לו לחיים. כששותים משהו חם, בדרך כלל לא עושים לחיים, זה כתוב באחד מזקני מרוקו בספר שלו, שמה שיעשו ככה, אז ייפול לו מים רותחים, ואז יישרף היד של מרוקאי, כי זה במנהגים של מרוקאי, ואז היה תעבור לפנים של השני, אז משום הלכות מרוקאים, גזרו על כולם שלא עושים זה, כן, משום הלכות מרוקאים, שלא בלגן, מרוקאי אחד נאבדה אשתו, התקשר למשטרה, אמר נאבדה אשתי, אז אמרו לו, יש לך סימנים? אמר שהיא תחזור, יהיה לה הרבה מאוד סימנים, עכשיו אין סימנים, בטעים שהיא תחזור, יהיה הו הו, חמסיק עוד בלי סוף, יהיה הרבה הרבה סימנים וכל יהיה בסדר. טוב, והנה מוריי ורבותיי, זה הילך, זה היסוד, נמשיך הלאה. אז כמו שאמרתי, ששותים מרים לחיים. תראו לכם, אני בא עכשיו לבד בבית עם עצמי, אומר, אח ליאור גלזר, איזה דרשה נתת היום, בבוקר, חייתי היום בירושלים, וגם עכשיו בן זכאי, אח ליאור היקר שלי, לעצמי אני אומר, לחיים, לחיים, שיהיה לחיים, לחיים, אני עונה על עצמי, לחיים, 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 שאומר, יש הכוח, יאמרי, לחיים, מבינים שאני צריך איזה כדור, נכון?
אם אני ככה מדבר עם עצמי, יש כאן בעיה, בסדר, אין לכן עמים, תהיה ספר, איזה קורדי אחד הגיע לרב. אמר לו, כבוד רב, יש לי בעיה, אני כל הזמן מדבר עם עצמי. אמר לו, רב, אני גם מדבר עם עצמי. אמר לו, כבוד רב, אבל לפעמים גם מתייעץ עם עצמי. אמר, זה בסדר, אני גם מתייעץ עם עצמי. אמר לו, כבוד רב, אתה מתייעץ עם רב, אני מתייעץ עם קורדי, כבוד רב. זה לא אותו דבר, כן? זה לא אותו דבר. אחד הגיע לחנות של מוחות. אז רב, מוח תימני. אה, מוח תימני 1,000 שקל. מוח, בוא נשווה את כולם. מוח מרוקאי 1,000, ספרדי 1,000. מוח קורדי 30,000. אמר, סליחה, מה? 100 גרם מוח אשכנזי, 1,000. 100 גרם תימני, 1,000. 100 גרם קורדי, 30,000. מה קרה? לא, אתה נורמלי, אתה יודע כמה קורדים היינו צריכים של 100 גרם, תגיד, אתה נורמלי, אתה יודע כמה קורדים, 100 גרם מוח, אתה יודע כמה? ים בחומר, ים עבודה, שתהיה בריא, זה הרבה כסף, ככה. קורדים גויים, כן, כמובן, לא יהודים, חס וחלילה. יהודים חכמים. שיר הלאה. טוב, מה שלא יהיה, רבי, זה מה שאמרתי. אז למה אין לחיים לבד? אין לחיים לבד. תגיד, לחיים לעצמך. החיים האמיתיים, רק שיש שתיים ביחד. שתיים למנגו ולטנגו. רק שיש שתיים. שזה אחד, אין לחיים. שזה אחד, אין לחיים. רבותיי, רבותיי, רבותיי היקרים, למדנו עכשיו יסוד שהבורא יתברך מלמד אותנו. למה התורה הקדושה, איפה התורה הקדושה התירה לנו כפירה? התירה לנו התורה כפירה בבן אדם לחברו. אין בורא עולם, אתה תעזור לחבר. לכן, לא אומרים שעשה לנו כל צורכנו. כי אם נגיד שעשה לנו כל צורכנו, אז מה? אז גם השכן שלי מסתדר, כי אני ברכתי בבוקר, שהבורא יתברך עושה את כל צורכנו, אז גם הצורך של החבר. אומרים, לא, לא, לא. לגבי עצמך שעשה לי כל צורכי, אתה יכול להאמין. לגבי החבר, אתה תעזור לו לשבת, אתה תעזור לו בחגים, אין כל צורכנו. לגביך, כל צורכי מצוין. לגבי החבר, לא. עד כאן, מתי התירה לנו התורה כפירה? רבותיי, יש עוד מקום שהתורה התירה לנו, כן זה. ואת המקום הזה אני רוצה לדבר עליו כעת, אחרי שהקדמתי ופתחתי שהנקודה המרכזית היום זה מתן תורה. רבותיי, שימו לב טוב, אנחנו צריכים לחשוב מה תכלית האדם בזה העולם. בסדרת ישרים מתחיל את הספר שלו ואומר, סוד החסידות ושורש העבודה התמימה שהתברא והתאמץ על האדם וחובת בעולמו, ואיפה צריך שישים מגמתו. מה האדם עוסק, כמה האדם כל החיים שלו עוסק, מחשבן, מביא דברים. אם אנחנו נשים לב טוב ונגדיר באמת ההגדרות כמו שצריכים להגדיר אותם, אנחנו נראה שאנחנו בכלל לא עסוקים בתכלית, לצערנו הרב. מנשנשים פה תורה, מנשנשים כאן תפילה, מורידים פה עוד איזה מצווה, מורידים כאן עוד איזה עניין, זה דבר גדול. רב נחמן ברסלב אומר שכמו שבאים לחנוונים ולוקחים בהקפה, אז ככה זה יפה שבן אדם זורק מצווה פה, מצווה שם, מצווה פה, מצווה שם, קורא בהקפה, כאילו ריבונו של עולם, תרשום לי בבקשה איזה פרק משנה, תרשום לי בבקשה מזמור תהילים, תרשום לי בבקשה גם כך. מהראש כותב, יש לו ספר שנקרא שיחות וסיפורים, הוא אומר שהיה אחד מסכני ברסלב, כל מקום שהיה הולך עלו תהילים, קורא איזה מזמור בדבקות. הוא אומר, אם באתי לכאן, זה לא סתם, כנראה שהבריאה צריכה את המזמור תהילים הזה, כל אף שהיה הולך, היה אומר מזמור תהילים, ממש בבטיקות נפלאה, כזאת עריבות. וואי ורבותיי, זה יפה, וזה טוב, לחטוף זה מצוין, אבל אנחנו סוף סוף צריכים לחשוב, תכלס על התכלית. מה תכלית האדם בזה העולם? למה באנו לזה העולם? על מה ברא העולם? על מה ברא העולם ברת העולם? למה הביא אותנו לזה העולם? רבותיי, בראשית ברא אלוקים, אומר רשי, רשי הראשון על החומש, בראשית בשביל תורה וישראל שנקראו ראשית. כל תכלית ביתנו לעולם זה לעמול בתורה וללמוד תורה ולהתמיד בתורה בלי הפסקה. וברגע שאנחנו עסוקים בתכלית, אנחנו מביאים לעצמנו את שפע הברכה וההצלחה ואת כל תכלית הבריאה. וברגע שחס וחלילה מתרשלים מהתכלית, אז חבל, אדם הולך, זה נקרא חזוני שקורא לזה באיגרת, האדם אוסף רוח. אדם כביכול שחי חיים בלי תורה, האדם הזה אוסף רוח. איזה יהודי אחד יגיע לרב שטיינמן, אפשר אותו אם הוא יכול ללמוד לימודים באחיה. אתם יודעים מה זה אחיה? אחיה זה שלומדים קורס מורים וכולי. זאת אומרת, מה אתה עוסק במשך היום? מה אתה עוסק במשך היום? זה אומר, במשך היום הוא עובד באיזה עבודה, הוא שכיר אצל בן אדם, אבל הוא רוצה קצת ללמוד, זה קורס פסיכולוגיה קצת, תורת הנפש וכולי. אבל רגע, אתה מורה? אבל לא מורה, אני רק רוצה ללמוד את זה, להרחיב את האופקים. הרב שטיינמן אמר, ריבונו של עולם, אני בן 100 וכל החיים שלי עסקתי רק בתורה, ואני מרגיש שלא הספקתי טיפה מן הים. רבותיי, 100 רב שטיינמן לומד בלי הפסקה. פעם יהודי רצה לדבר נגד רב שטיינמן, עצר אותו אחד התלמידים של רב שטיינמן, אמר לו, אין בעיה, אתה יכול לדבר, רק מילה אחת נגיד זה, שמה שאתה אוכל ביום הוא אוכל בחודש, עד שהוא אוכל, הוא אוכל קצת מאוד. מה שאתה אוכל ביום הוא אוכל בחודש, ומה שאתה לומד בחודש, הוא לומד היום. משתם אני יודע שהוא די רץ בחומר, אפילו שאצל אשכנזים לומדים לאט לאט, הוא רץ מאוד, רץ, יודע ים תורה. ורב שטיינמן אומר לנו בגיל 100 ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, אני 100 שנה לומד תורה ואני מפסיק, אני מרגיש שלא נגעתי בכלל, טיפה מן הים, במה שאני צריך לגעת.
זה היהודי גם עובד, בסדר, עבדת, צריך לעבוד, צריך לפרנסה לבית, אין בעיה. מיד באת הביתה, תקלח, תתרגם, דבר עם אשתך מילה שתיים, חצי שעה, לשבת לאכול, בוא לבית מדרש, עד הלילה. מי יתיר לך שלא ככה, רבותיי, אני מדבר לבעלי בתים, לא לאברכים, רמב"ם, כותב הרמב"ם. בעלי בית צריך ללמוד 8 שעות תורה. 8 שעות תורה, 8 שעות עבודה, 8 שעות שינה, וכיוון 6 שעות שינה בערך, ושעתיים מתרגם בבית, ילדים וכולי. 8, 8, 8. אז בוא נגיד, היום ירדו הדורות, תכלס, כמה צריכים ללמוד, חשבתם על זה פעם? כמה אנחנו צריכים ללמוד? בואו תשמעו רבותיי, מה זה חייב ללמוד תורה? אגיד לכם את האמת, אני אוהב אתכם, ואני רוצה שהיום יהיה חיזוק פה בתורה. למה? כי ברוך השם אתם באים לשיעורי תורה, ויש כאלה שגם בזה, תבין, אני פעם פתחתי כולל, אברכים ובלבטים לומדים ביחד. כולל ערב, עשיתי בפרסום גדול וכולי, בהתחלה מגיעים כולם, אתה יודע, הולדים 10 ברכות, אז כולם באים. אחרי זה שמגיע שבת, הרב עובדיה אומר, בשבת במנוחה, חוזרים לבית לנוח. יאללה, אבל במסכת ברכות כולם באים בהתחלה ונחמד. קיצור הבייסה, עשינו סיום 10 ברכות, היה נחמד, הגיעו וזה, לאט לאט התדרדר. אני הייתי משתגע, אז בזמן שזה היה הכל אברכים ביחד עם בלבטים, בפרויקט, הייתי משתגע, שהייתי מגיע ביום 5 בלילה, והייתי רואה שהאברכים נמצאים, והבלבטים לא נמצאים. רובם. עכשיו הייתי בא, הייתי מגיע לפעמים, בין הרצאה להרצאה בארץ, הייתי מגיע לראות אם הכל דופק, תקתק, והייתי בקשר ושומע את השטיין. קיצור, הייתי מגיע יום 5, חלש, סגולה, בית קברות. אני אמרתי כבר לכהנים, חבר'ה, יש לכם בעיה להיות כאן. זה בעיה, בית קברות, יש מוזיאון השיש, אי אפשר. רבותיי, תפסתי, בעלי בית, עובד עובד. העליתי אותם למשרד, אמרתי לו, תגיד רגע, מושון שלא תעבוד עליי. איפה היית? מה הם דיברו? אמרו לי, הם דיברו. אמר, אשתי פשוט אמרה לי, שאני כל הזמן לא עושה שום דבר וכולי, פחות שאני אעזור לה ביום 5 בקניות. לא עוזר לה כל השבוע, אז היא רוצה ביום 5 קניות. זה בא לך, בא לאשתו, אמר לה, אשתי יקרה. ואני אקח איזה ספינר. היא אומרת לו, לא צריכה, יש לי כבר ספינר מצוין, מקורי. אמר לה, מאיפה? אומרת לו, אתה. אומר, אני ספינר? אומרת לו, כן. כל המסתובב לא עושה כלום. זה אתה. זה אתה הספינר. רבותיי, שאלתי את הבן אדם, תגיד רגע, זה האברכים שלומדים כל היום. ובלילה, ביום 5, גם להם יש קניות. וגם להם, ואתה יודע שהאברך יש לו ילדים יותר ממך, אתה יודע שהאברך זה כל שנה, או בעגלה, או בזמן קרב. אתה יודע, כי בכל... יש עונת הילודה, אתה יודע, זה אצל האברכים, כן, אתה מקבוע, סטוקים. כל הזמן. אין לך, אצל החרדים, כמעט כל השנה אומרים וידוי, בבני השערים, אין וידוי. אני הייתי בתולדות ארון, כל פעם שאני בא להתפלל שם בתולדות ארון, אלפי חסידים, כל פעם יש או שתי בריתות או ברית. כל פעם, מתרבים, נותנים כל הזמן, זברה ועוד זברה ועוד זברה, עם הזברות, ככה. שפע ילדים, שפע. אצל החילונים, אתה יודע, חושבים. אומר לה, תראי, המשכורת לא מאפשרת להביא ילד, בינתיים רק את היד של הילד אנחנו נחשוב עליה. ואחרי חודשיים אמרתי, אם עכשיו קיבלתי עליה במשכורת, יש מה לדבר על ציפורן גם. לאט לאט עובדים על הקרוקס שלו, לאט לאט על הקפקף, לאט לאט פיג'מה, עד שבעזרת השם יהיה לנו, אי אפשר לדעת מתי, אבל נסתדר בינתיים, אשתיל, עציץ, כלב וילד וילדה, זה הכל. אבל אצל החרדים, תביא ישועות, תביא, יאללה, זה אברכים רכים לבריתות, למה? יש מעשרות, ואנשים נותנים כסף, כל ברית זה איזה רווח של 4,000 שקל, אברך מרגיש שהוא זכה בעזריאלי, עכשיו תבין, 4,000 שקל, בשבילו זה הפרויקט, זה בכל זה 50 שנה. בקיצור מראה ורבותיי, אז יש הרבה ילדים, והאברכים גם צריכים לעשות קניות ולהביא, והם קונים לילדים המתקים, קונים לילדים דברים וסוגי דגים, והם באים ללמוד עד 12 בלילה, והאברכים יאמר לשבחם, באו ללמוד, וגם תגיד מה, בגלל שאני משלם להם כסף, גם אחרי זה נשארו 12 בלילה, שבחים עד 1 בלילה, היה פעם אחת היינו עושים תיקון חצות, שם הייתי חוזר מהצעות, עושים תיקון חצות ולומדים עד 3 בלילה, אברכים, והבלבטים, בתיקונים, תופס את הספה, תשמע, אני כל השבוע עבדתי, אחי. מה, אני כמוכם, כמו לולב? אני הכל היום. בוא נראה אותך לומד יום אחד בכולל. משחק לי אותה כאילו עכשיו איזה גיא דמק. בוא, בוא, בוא. בוא, תלמד יום אחד. שושה נגח את הפרה. תכף אתה נגח בקירות. בוא נראה אותך, בוא. בוא, בוא. כנס, בוא, מציע, 2 חולקים. זה אומר כולה שלי. למה אתם רבים? כפרה, דבר איתו, דבר איתו. תבוא, אני אעשה לכם בוררות. תבוא, מה? למה אתם עושים בלגן? למה לריב? למה לריב? מה באמת, מה יש לריב? מה הבעיה? אנחנו לא מבינים. רבותיי, תפסתי את המסירת כולם. באתם, חבר'ה, תדעו לכם, אתם כולכם, חבל שבאתם לעולם. זה חבר'ה שלנו, אני מגיש את הפתוח. חבל שנולדתם. אז יש איזה פרסי אחד, זה בן של פרסי. ג'ונם, למה ככה מדבר? לא טוב. נחובה. לא טוב. זה שגגה יוצאת משליט, מלאך אומר אמן. לא טוב. אמרתי לו, ג'ונם, תרגע, אני אומר לך, חבל שבאת לעולם, עם החנות נעליים שלך, יש לך חנות נעליים, ידוע, אין פרסי בלי חנות נעליים. כמו גרוזיני בלי מקולת, ראית פעם כזה? אין תרנגולת בלי קרבולת ואין גרוזיני בלי מקולת, אין דבר כזה, הוא בוחר.
רבותיי, אמרו לי כבוד רב, מה זה המילים האלה? אמרתי להם גמרא, זה לא אני. נוח לאדם שלא, גמרא בעירובין, מדגים על עמוד ב'. נוח לאדם, שמעתי את זה בדיסטי, נתפסתי, מתוק. נוח לאדם שלא נברא משנברא. נוח לאדם שלא נברא משנברא. ועכשיו שנברא, עסוק בתאיר. אז עדיף שלא באתם לעולם, חבר'ה. אתם כולכם לבטלה. כולכם קליפות, שדים. רבותיי, מאז היה חיזוק, החזיק חודש, ואז נפל הכל, אבל לא משנה, גם חודש הרווחתי. רבותיי, אני מדבר איתכם עכשיו פתוח. הרמב"ם אומר שאתם, כל אחד מכם, חייב ללמוד 8 שעות. חבר'ה, שאתם תגיעו לשמיים, מי אתה? אני מושב בן זכאי, יושב ראש הטרקטורון. ראש ישיבת פרות, אב בדין דתרנגולים. כן. יפה מאוד, ודבר, מה יש לך להציע? במה כבודו עסק בזה העולם? הוא מתנדב בבית המחוי. כן, מה, אני יש לי וגם היה לי. ואז בן אדם יגיד, שם למעלה אנחנו נראה, רבותיי, כתוב באריזל שהגיהנום הכי גדול זה הבושה. שאדם יראה! במה הוא יתעסק בעולם חולף, במקום לעסוק בעולם עומד לעד לעולם. ואז יגידו לבן אדם, בכבוד, תגיד כמה מילים, קצת לכבוד המאורע, שעלית למעלה כעת, זה היום תחילת מעשיך, תחילת פיצוציך, לפני שדומה מגיע לפרק אותך על אייפון, כי כבר הוא הכין לך את הצוער רותחת, בינתיים מחממים לך את הג'קוזי, אלה שבאייפון, הצוער רותחת של וישניץ, אחרי סעודה רביעית. דע לך בני, את פניך יפרקו, ללא שריד, אבל לפני כן, נגיד כמה דברי תורה, אתה יודע, אולי יעזור לך, אולי קצת, אתה יודע, בבריכה, נעשה רק קצת הפסקה, מציל יקרא לך, אתה יודע, מה שמצילים, וזה, לי יש לה, כשהם קשרים בבריכה, בקיוסק. תגיד דבר תורה, אומר דבר תורה. בית עמוד זה בכלל. נטול השכלה, מלאכים אומרים, נטול השכלה בכלל. בור ועם הארץ. תגיד הלכה, אומר, הלכות אני יודע. טוב, אני אגיד לכם הלכה ראשונה, יחיד ורבים, הלכה כרבים. פשי, איזה עמוק. שמע, אתה לא יכול ככה לדבר עם המלאכים כאלה דרגה גבוהה. דבר איתם מה שמבינים. הוא אומר, טוב, מה עם אחרונים חובה? שמע, אל תתחיל עם גימטריות. דבר פשוט, אל תתחיל עם קבלה. רבותיי, כל אחד מאיתנו זה ברייתא. כתוב בברייתא שאדם עולה למעלה, אומרים לו, 2 משנה ששנית. תגיד דברי תורה שאמרת. תגיד דברי תורה. שאלו אותך, ארץ חלב, ארץ זבת, שיר כבודו. ראי ורבותיי, מה נעשה? אתם רוצים לראות כמה צריך ללמוד? מה אני אגיד לכם כמה צריך ללמוד? אתמול עשיתי שיעור נשים. אמרתי להם, שכל הנשים שמפריעות לבעלים שלהם באמצע שיעור, יבוא בגלגולים ובדיבוקים. סיפרתי להם סיפורים על דיבוקים. אני, אחרי מתן תורה, אני באורות, יותר מאייפונים. יותר מאייפונים. אז תבינו מה קורה. סיפרתי להם סיפורים על דיבוקים, שנשים שבאו בדיבוק וזה, נשים פוחתות מדיבוק. אתה יודע, אני יכול לספר לגברים, גברים לא זזים. נשים כל סיפור. וואו. אמא, אמא, באמצע הדרשה. גבר, אתה יכול לספר לו שהמשיח הגיע, אומר, איץ' כוח. גברים, אתה יודע, קשה להזיז אותם קצת הגברים, צריכים איזה שפן מהכובע, איזה מושט מהגרביים צריכים להוציא להם, גברים צריכים שעשע אותם הרבה, עד שהוא בכלל קולט. מסתכל עליך, כאילו עכשיו הוא בים, עושה אשר יצר, בקיצור נמשיך. קיצור מוריי ורבותיי, אני אמרתי, יש את הבדיחה המפורסמת, אם זה הרב לסרב ספר, הוא שישב ליד התאילנדי, היפני, באמת חולים, אז היפני אומר לו באמצע הלילה, צ'ינג צ'אנג צ'ונג. אומר, מה רוצה לי? אומר, בסדר, גם אתה. אומר לו, צ'ינג צ'אנג צ'ונג. אומר, עד שגיע אותי, לא מבין, רגע בטא שתהיה בריא בתאבון. אומר לו, צ'ינג צ'אנג צ'ונג. אומר לו, בסדר, שם ישמור את רבה, צ'ינג צ'אנג צ'ונג. גיטו כל הלילה, אז שיפסיק. בבוקר הוא קם, הוא ראה שהיפני נפטר. אז הוא שאל את המשפחה, תגידו לי רגע, באה המשפחה לקחת את הגופה. אמר, תגידו לי, חבר'ה, מה זה צ'ינג צ'אנג צ'ונג? אמרו לו, זה ביפנית, אתה דורך לי על החמצן. אישה שמתקשרת לבעלה באמצע השיעור, היא דורכת לו על החמצן. גברת, הרב שח אמר, רק אמבולנס מפריעים לבעל ללמוד. רק אמבולנס. שיש אמבולנס, מישהו קרא לו משהו, המשפחה חס וחלילה, או את
סייעתא דשמיא, חס וחלילה להגיד לו, או את. רק אז מפריעים לבעל. למה? כי בתורה זה פיקוח נפש ממש. שפעם אחת סבא מקלם נכנס ללמוד לשמונה בבוקר, דפקו לו בדלת חזק, אחד העשירים, הוא לא פתח. אמרו לו, כבוד רב, לא הפריע לך, הוא אומר, הסתכלתי בעינית, בהתחלה חשבתי פיקוח נפש, כגיבה. אחרי שראיתי זה לא כגיבה, ראיתי זה בן אדם התורם, אמרתי לו, שתהיה בריא, השם ישמור אותך, אני לא מפסיק בלימוד שלי. אין יותר פיקוח נפש מלימוד תורה. רבותיי, אבל בוא נדקדק רגע בדבר הגמרא, אתם יודעים, אצל אשכנזים, שבישיבות, יש כל מיני חבורות ומדקדקים במילים. הגמרא אומרת, נוח לאדם שלא נברא משנברא. ועכשיו שנברא, ווז דפשט. חבייס. ווז דפשט. ועכשיו שנברא. תגיד שנברא. נוח לאדם שלא נברא משנברא, ושנברא, יעסוק בתורה. נכון? כתוב בגמרא. ווז דפשט ועכשיו. מה זה המילה הזאת ועכשיו? מה העניין ועכשיו? לפעמים האחים עובדיה, תופסים בזה בן אדם, בבר ברב, ברוך שם תמיד מלא פה, אבל אתם יודעים, בבר ברב מלא יותר, חול המועד מלא יותר, אז יש הרבה אנשים, תשמע, תבואו גם באמצע השבוע, תבואו גם זה, כל יום יש רב אחר, תבואו, יש חיזוקים, תבואו, בעזרת השם, נגיע, משבוע הבא, מחר, מיום ראשון, זהו, מתחילים, מגיעים, מחר, יהיה בסדר, ממחר, משבוע הבא, דוחים כל הזמן. אמר רוז'ינר רבי, צא ילחם בעמלק מחר, המלך הכי גדול בעולם של האדם זה מחר, מחר, מחר. אין מחר, היום, עכשיו, הרגע. חשבתי לו מה זה הפשט בגמרא. נוח לאדם שלא נברא משנברא. ועכשיו שנברא יעסוק בתורה. יהודי צריך להאמין, עכשיו, לא מחר. לא עוד שבועיים, לא עוד שנתיים, עכשיו. כשאתה קצת מתבונן, הדקה הזאת שאנחנו עכשיו מדברים בדברי תורה, היא לא תחזור לעולם. אם אלה שמבטלים עכשיו את הדקה הזאת יהפכו את העולם, ינסו להחזיר אותה, לא יכולו להחזיר אותה, כי אי אפשר להחזיר דקה. לכן אומר רבנו אריזה על המשנה ואבות, אין לך אדם שאין לו שעה. אם אתה נמצא בשעה הזאת בעולם ובדקה הזאת בעולם, יש לך מה לעשות בשעה הזאת ובדקה הזאת. עוד שעה אני אשלים מה שהייתי צריך להשלים עכשיו, זה רק מראה שיש לך כוח בשעה הבאה להשלים בעמיים. זה לא אומר שאתה השלמת את השעה הזאת, אי אפשר להשלים. כמו שהגמרא אומרת שהבאי אמר, אני שכיר יום, ובלילה לפעמים ביום אני יוצא לעבודה, ובלילה אני משלים. באמת. אבל אנחנו, מוריי ורבותיי, צריכים לדעת שהרמב״ם כותב 8 שעות תורה. הרב שטיימן עושה דיוק מפחיד, שאני אגיד לכם את הדיוק הזה בגמרא פשט. הגמרא אומרת שחסידים הראשונים היו מתפללים 9 שעות. כמה הם ישנו? הגאון מווילנה היה יושן שעתיים, גג, שעה וחצי. אז בואו נגיד שהם היו כמו הגאון מווילנה, נכון? כי הוא היה אחריהם, אז מן הסתם, היה להם כוח לישון. שעתיים ולהחזיק מעמד. והנה מוריי ורבותיי, אז בואו נגיד, 9 שעות תפילה. שעתיים שינה, בואו נגיד עוד שעה, לשאר ענייני הבית. מה הם עשו ב-12 שעות הנותרים? לעבוד הם לא עבדו, כי הגמרא שואלת, אם מתפללים כל כך הרבה זמן, תורתם איך משתמרת, ומלאכתם איך נעשית? אומרת הגמרא, מתוך שחסידים הם, תורתם משתמרת, ומלאכתם נעשית על ידי אחרים. באמת? ככה הגמרא אומרת. אז זאת אומרת, לעבודה הם לא יצאו. אז מה הם עשו בסך הכל? 12 שעות הנותרות? רק תורה. רבותיי, 12 שעות תורה, ועל זה הגמרא שואלת, מה? רק 12 שעות תורה? תורתם איך משתמרת? מלאכתם איך נעשית? מה, רק 12 שעות תורה? רצת הגמרא, לא, אני אגיד לך, אתה צודק, 12 זה מעט מאוד, אבל בגלל שהם חסידים, תורתם משתמרת. זאת אומרת, הם בסדר, נכון שהם לומדים קצת מסכנים, רק 12 שעות, אבל בגלל שהם חסידים, התורה משתמרת. בנו של עולם. על 12 שעות הגמרא אומרת, מה זה? ככה אפשר ללמוד תורה? ככה לא בונים תורה? ככה לא בונים חומה? רבותיי, 12 שעות, 8 שעות הרמב״ם אומר, שמנו הנחה, לבלבטים, אברכים לא, סטייבלר אומר, אברך, למה לא יוצא גדול בישראל? כי כל אברך צריך ללמוד 10 שעות ביום, ואומר הסטייבלר, במציאות האברכים לומדים רק 8 שעות, ואז כל יום יש להם שעתיים בור, והבור הזה מצטבר, ולכן לא יוצאים גדולי ישראל, כך אומר הסטייפלר, הוא אומר, ובחור ישיבה צריך ללמוד 12 שעות, אבל במציאות הם לומדים רק 10 שעות, והבור הזה מצטבר, ולכן לא יוצאים גדולי ישראל. תראו פעם תמונה של גדולי ישראל, הרב עובדיה, הרב בן ציון, כל אלה, כל אחד מהם, רב קהילה,
מורה הוראה בפנמה, מורה הוראה בג'ובריל, כל אחד. פרט יוסף, תודה להם, שם בחבר כך, עם הכובע והשפם. זה כמו המחתרת של, של אחד מהארגונים החשובים. והנה, יצא, גדולי ישראל יצאו. יצאו משם גדולי ישראל. למה היום לא יוצאים גדולי ישראל? למה? לא לומדים מספיק. לא לומדים מספיק. זה לא שלא לומדים בכלל, לומדים, יש הרבה ספרים, תראו כמה ספרים עובדים. היום אדם רוצה ללמוד, תראו כמה ספרים, תראו כמה ספרי עזר. יש לך היום ספר נקרא חברותה, לא לומדים איתו הרבה היום, חברותה, מסביר לך. יש לך מטיבטה, מסביר יפה מאוד. יש שוטינשטיין. שמעתם עליו? שוטינשטיין. בדרך כלל הרבנים שמוסרים שיעור לומדים כאלה גמרות. אז זה כל איזה רבע עמוד דפדפים דף. עכשיו יש בלבטים שלא אוחזים בראש. אז אומרים את הרב דפדף, הם גם דפדפים. ועכשיו אין מסרת רגילה. שואלו כבוד רב, אנחנו כבר לפני חודשיים עשיני סיום, לאן אתה רץ, לאן אתה הולך? אנחנו כבר לפני חודשיים סיום. האם אתה פותח שוטינשטיין? אתה שמע. למטה, בוא תשמע כפרה עליך, בוא. עם הרובה. למטה, מי היה רובה? תאריך לידה, מספר נעליים, מספר טלפון בבית, נייד. קשר כמובן. והשגחת רבני פמבידידה. רבותיי, פעם ללמוד תורה, אתם יודעים מה צריך ללמוד תורה פעם? לא אפילו גמורה, גמרה לא היה. היו פותחים תורה, ספר תורה, שיהיו חכמים עם ג'לביות. אמר רבי יוחא בר כהנא, טוב לאדם שילמד בנעוריו. ולמה? ככה לומדים כל כולם. הייתי צריך לשמוע כאלה דרשות כל היום, להסביר לך מה כתוב בתורה. תורה הקדושה אומרת, והיה לכם לאות על ידכם, והיו לתותפות בין עיניכם, ולימדתם אותם את בן... נשמע כמו חדשות בערבית. סדתי, סדתי, מוסא לקרה, סבח אל חיר, סבח אל נול, חלווה פיל ג'דידה. ככה ישבו שעות בבית מדרש, בדיכאון, לא דיכאון, כן? מה היה להם כמו שאנחנו עושים? ג'אבר, עשינו אש, אש! אש! היו שמים בלי ספרים, בלי כלום. מישהו יש לשירותים? אין כמו שיש בו עכשיו שירותים. סבון, יער, מגבונים. סנו די. אפילו לא יודע אם בן אדם שם דורדורן שנכנס לשירותים. יוצא לשדה, מנגיל עם אבנים. בחילה מגבותכם. וכתוב בגמרא שאם הוא רואה אבן שנקבו בה, אז מצד דרך ארץ, שינגב בצד האחר. אך, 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 אך. איזה סטרילי. מקלחים עם אסבים, עם אבנים, עם סלעים, עם מטוסים. ולומדים תורה. וקמים כמו שדים. בבוקר כולם, הגמרא אומרת, משמרה האחרונה, חמור נוער, ואישה מספרת עם בעלה. גמרא ברכות, דלת. ואישה מדברת עם בעלה. מכירים בעל שמדבר עם אשתו בשלוש בלילה? החמור נוער. תראו לי יום בעל, תדבר עם אשתו בארבע. תראי, תשתרד תקבל פצצה לפנים. שען מוריס, שען. היא אומרת, עושה כבר מפורשת. רשעים שישנים טוב לב טוב לעולם. תשען. רבותיי, לא היה להם כלום, ותראה מה היה להם. היום אנחנו באיזה דור של פינוקים. רבי אלופיון אומר, אם סבתא שלי הייתה שומעת שיש דבר כזה שנקרא מכונת כביסה, היא הייתה בטוחה שהמשיח הגיע. פעם נשים היו סוס פרד. אין נבין. במתק ורסד, הדיו לבלום. בל קרוב אליך, אתה תקרב לקבל את הגירה. כל הנשים של הגמרא, חמש בוחרים. יורדת למעיין, יום כביסה, יום בישולים, הופעה, חלה, קוצה, עושה כמה דברים עושה, הולכת משקה, מרנת, בעלה, תרה לראשה, רוחסת פניו דבר רגליו, מוזגת את הקורס. בעל בהביתה, עוד פעם מגיע החופר הזה. שנכנס אב ומעטים בשמחה. נמאס כבר, שתהיה בריא, יאללה, יאללה, תלך, לך, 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 לך. אפשר להתקשר להם, אמר לי, בודרב, שאיזה הרצאות בצפון, דרום, משהו רחוק בודרב, אני לא יודע למה, קח את בעלי בודרב. איפה שיש רחוק, קח אותו בודרב. אתה לך איזה חסד לי ולילדים בודרב. קח אותו בודרב, קח, מתנה. רבותיי, אז תגיד ירידת הדורות, תגיד זה לא מה שהיה פעם, אין לך אליהם, אתה צודק. אתה צודק, הכל נכון, ירידת הדורות. רגע, שנייה, שנייה. התשח כותב ביורה דעה, שיהיה ארבע שעות.
ארבע שעות אתה לא יכול? מה הבעיה, רבותיי? מה הבעיה? רגע, שיש אירוע, אתה לא יושב באירוע ארבע שעות, אתה בא לאירוע משתבח שמולד, מהבורקס, מהבורקס, מהסלטים, ובור שם שכל סלט מקבל תשומת לב אישית, חס וחלילה, הוא שם צ'ק, משום יושב ראש הוועדה לבל תשחית, שלא יהיה צ'ק לבטלה, הבן אדם יושב, רבותיי, אם אני ערב יום טוב, יושב שם, אם הוא שם צ'ק, נגמר, לוקח את הלבלב של בעל האולם. שם צ'ק לנו, מה קרה? כמה אתם מכירים אנשים שבאים שם צ'ק והולכים אחרי 10 דקות? כמה? שמתי צ'ק, אני יושב על הראשונה, שקיע לסיים צ'ק רק בסוף, אחרי שהוא אוכל את כל המונות, לא טעים, לא טעים, לא טעים, מרגיש, האוכל כבד, בטח כבד. אכלת כל מה שזז, חי צומח, ארץ, עיר, חי דומם, סטופ, צ'יפס, אכלת הכל, אז מה אתה רוצה? ואז הוא שם צ'ק, אבל תשאר, רגע שנייה, מה יש לך זמן להישאר מ-7 בערב עד 12 בלילה? אז שרוצים יהיה זמן. אז תגיד לי, אז מה אתה כל כך עסוק בלילה שאתה חוזר מהעבודה? בוא תספר לנו. אולי השננים. לא נדבר על מי שגולש באינטרנט, רבותיי. אני לא יודע מה, גיינו יותר גדול, כאילו, דומה ולילי הרי הם אחראים עליו. אנחנו לא יכולים לקחת להם את הקרדיט, תבין, בפיצוצים. אז הם שכים למחקה של הצוער ותחת. אבל יש פה גם עוד גיינום של ביטול תורה. והגמרא אומרת בירושלמי שביטול תורה זה הגיהנום הכי קרוע. למה? אומר ירושלמי כשם שלימוד תורה כנגד כולם, כך ביטול תורה כנגד כולם, רבותיי. אז יש פה עכשיו משבר הלכתי, לא יודעים מה לעשות. איפה אני נשרף היום? האם נשרף על דין האייפון? או על האינטרנט? או שביטלתי תורה. אתם יודעים, רבותיי, אדם שעובד ומבטל תורה, הוא תגיד שחבר'ה הייתי עסוק בעבודה, אשתי חפרה לי, הילדים, יש לי ילדים מפרסם, כל אחד קרנף, כפירים שואגים לטרף, ולבקש ואל אוכלב, הבאתי ילדים לעולם, כל אחד נולד 17 קילו 600, בסדר, לבן. אבל רואים בן אדם, למה לא באת לשיעור? היה משחק של מכבי. המלאכים מתגלגלים, מצחוק. תגיד, זה מסתול? ככה מדברים פה? לא, היה הדרבי. לא, היה הצגה כפולה בזה, אז הייתי חייב לראות. לא, מוצא שבת, אני חושב שומר שבת, אז מוצא שבת הייתי חייב לראות את מה שהיה בשבת. משום, הוא נחשב את מלאב המלכה, מלאב המלכה. לא, שום, חבוד דוד המלך, אני רואה את הגולים. אך, רבותיי, הוא לא יודע איזה בעיטות לפנים הוא יקבל שם. איזה וולה. וואה, וואה, יש שם הרגיש הרבה שחקנים, תבין, אז יש שם בכלל משחק גדול, הרבה שחקנים הרי שם. רבותיי, בואו נחשוב על התכלית. יחדיכת עם הארץ, יטפט, יקרטון, יבהמה. תחשוב על החיים שלך, אתה תיכנס לאדמה, תולעים יוכלו לך את הפרצוף. וכל תולעת בעין זה כמו מחת בשר החי. וכולם יצעקו לך, שויטה, שויטה! יעלומים. יעלומים. מרגליות, מרגליות, כל יום שאתה חי, יש כאן, בזה העולם מרגליות. מה צריכים לעשות שיש מרגליות? קצת להתכופף, קצת עייף, לא נורא, אני בא שלי שאני עייף, דן, אני אחרי בעבודה, לא נורא, אני מתכופף, שיש אבנים טובות ויקרות, מתכופפים. זה הדבר היחיד שישמור עליך. זה הדבר היחיד שיכול להגן עליך, היו שתיים בבני ברק חברותה, שנים. שהם למדו ביחד. תראו בוטה עם הסירות תשובה, דרך אגב, הייתי כמה פעם במצב בן זכאי. דיברתי פה על תורה, סיפרתי פה סיפור על יהודי אחד שהיה בא לבית והפך לאברך, וסיים את השס, סיים מבי עומר, סיים זוהר, זוכרים? אחרי חודשיים עוד פעם באתי כאן משה בן זכאי, מגיע לי פה אחד הבחורים, אמר כבוד הרב, בזכותך, אני והשותף שלי סגרנו את העסק, נכנסנו לכולל. לא בזכותי, בזכות הסיפור על אותו שכן. רגע אחד של תשובה, רגע, רגע, מה אני עושה בעולם? אז לא אמרתי עכשיו לעזוב את העבודה, אבל אמרתי להוסיף תורה, ולהוסיף הרבה תורה, אל תוסיף איזה חצי שעה ביום, תוסיף הרבה תורה, יש לך הרבה יותר זמן, כמו שרבי סול סלנט בא אליו אחד אמרות מודרב, יש לי 10 דקות ביום, מה אני אלמד? גמרא, משנה, מה אני אלמד? אמר לו רבי סול סלנט, תלמד מוסר ב10 דקות, ואז תראה שיש לך הרבה יותר מ10 דקות ביום, שעה כמה שעות ביום, רב חיים רבי יש לו אלון, רבי ורבי יש לו אלון, אז אחד שהלך לו כבוד רב, יש לי שעתיים ביום, ושעה אחת אני מתבודד, מה אני אלמד בשעה השנייה? הוא רשם לו, תלמד שעתיים, ואז תדע על מה להתבודד. תלמד לשם, תלמד! מצא את מי לשאול, אתה מבין? הוא אומר, תלמד שעתיים, ואז תדע על מה להתבודד. אתה מלא בתורה, אתה יודע מה לדבר עם השם. אתה בלי תורה, מה אתה מדבר? שלום, היי, מה שלומכם? מסתדרים בשמיים? טוב, גברי לא עושה בעיות? היי מיכאל, תודה רבה. אדם עם תורה יודע לדבר, יש כלי קיבול, לא אמר יצרסית. אם אין קמח אין תורה.
איזה כיף חמוד עליו. קיצור הבייס, עמדו ביחד, הזוג האלה, שתי השותפים, עבדו בבדים. יום אחד, נכנס לאברך אחד בצהריים, אפשר ללמוד איתכם עמוד היומי? אם תעמו, מה זה תעם לימוד, רבותיי? שיעורים זה יפה מאוד. אבל מי שלא טעם, טעם חברותה, חברותה. לא יודע, רבותיי, מה הטעם המתוק של התורה הקדושה? שלום עליכם, מורנו ורבינו, רחבות. אני רק אסיים את הסיפור הרע. אני אסיים שאני נמצא וזהו. קיצור רבי ישי, גם במוסדות החינוך של העם הכללי, בחרו לאמץ את הרעיון הגדול של חברותה, לשבת וללמוד. עובד הכתב בהליכות עולם, חלק ח', שם הספרים זה כמו חברותה. גם ללמוד לבד עם ספר מתנה, יש כאלה, שמע, אין לי חברותה, לא לומד. אומר עובדיה, גם ספרים זה נקרא חברותה. אז בקיצר, רבי ישי, הזוג הזה למדו ביחד. חס אליהם, האברך הזה, רבי ישי, אפשר ללמוד? אמרו לו, בסדר, בשמחה רבה. ואז פתאום תואמים ולומדים החזון שכותב באיגרת, אתה מתחיל, אתה לומד. שעה ראשונה, שעה שנייה, עד שאתה מגיע רוח הקודש, אפשר להפסיק כל שנייה, נשמה מהירה לך. ואתה לומד תורה כאן, גם הקודש ברוך הוא לומד ביחד, הגמרא בגיטין דף עמוד ב', שכל מה שיהודי מדבר בורא עולם איתו ביחד. הנועם מלמלך אומר, כל השונה הלכות, שניים, אתה ובורא עולם, לכן דוד המלך אמר, טוב לי תורת פיך, למה התורה כזאת מתוקה לי? כי היא פיך, כי בורא עולם מדבר. לאט לאט, בן אדם לומד ולומד, הם למדו, הם הרגישו, ואז האברך הזה יצא, אחד אמר לשני, מה דעתך? אנחנו כל יום סוגרים את העסק בשעה חמש, שעה חמש, עד שחוזרים הבית, עד שבאים, ואז באים לשיעור בערב, בסדר, שיעורי ערב זה מצוין, זה נפלא, אבל יש הרבה כאלה בשיעורי גמרא, הוא בא, יושב על הכיסא, ואז הוא רואה את הרב בהתחלה פעם ראשונה, אחרי כמה דקות הוא כבר רואה את הרב שש פעמים, לאט לאט, ולאט לאט, אתה יודע, הוא ככה, התחיל לבעוט באוויר, ואז הוא בודק אם התורה של הרב מקובלת בשמיים, עם טיב הדרכייה. הוא בודק אם הכל בסדר, ויש כאלה לכתחילה, ואם איזה גמרא אהבה, סנהדרין שיהיה לו מקום לישון עם האף ככה להיכנס בפנים, ככה שאוכל לצלול. אחר כך אומר לרב, כבוד הרב, הייתה דרשה חלומית, הרב, עפתי באוויר. הייתי פעם מכיר את הרצוג באיזה מקום אצלנו בבני ברק בליל שבס, הגעתי, אז תפסתי איזה אחד, אמר לי, הרב לזר, מה, אתה דורש כאן היום? כן, ברוך השם. אמר לי, יואו, שתהיה בריא. אתה יודע, אתה פוגע בי, מה לא יפה? אומר, אתה מדבר מצוין, הבעיה, אתה כל שנייה דופק, אי אפשר לישון כבוד הרב, מחילה מכבודו, זה גזל שינה כבוד הרב, אני בדרך כלל בשעות האלה ישן, בן מחל ערבית, וגם דואגים שיביאו לי רבנים מרדימים, מדברים בשקט ונעים כזה, וכך, אתה דופק לי ככה, זה בעיה, כבוד הרב, תבדוק, תעשה תשובה הרב, אתה מקיץ נרדמים, קיץ רבי סי, אמרו אחד לשני, עד שנגיע הביתה, ועד שחוזרים, רב אליעזר ברלנד אומר, שיהודי בא הביתה, לצאת מהבית אחר כך, זה יותר מציאת מצרים. לכן הוא אומר, צריכים לשים את הנעליים לכיוון הדלת. להגיד לאישה, הנשמה שלי בחוץ, סתם הבועה שלי פה, כאילו הראשים הוא רק פה. אני למעשה בחוץ כבר. הנעליים, את רואה? קיצר, רבי ישי, ישבו ביחד, החליטו וגמרו בדעתם, נסגור את העסק במקום בחמש, בארבע סגור, נרבית שטייגן שלוש שעות כל יום עד שבע, נלך הביתה בדרגי שעתיים, נעבור בתשע, נחזור ללימוד ביחד עד 11, ככה נלמד כל יום חמש שעות. בלבטים, אמרנו שהרמב"ם אומר שמונה, בסדר, חמש. ככה ושנה, שנתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, 33 שנה, סיבור בבני ברק אמיתי, 33 שנה, אחרי 33 שנה, אחד מהם כבר התבגר מאוד, שני מהם מבוגרים, הגיע לרטט, לפני שהגיע למצב שקט, פנה אליו החבר שלו, אמר לו, תשמע, אני רוצה לעשות עסקה איתך ביחד, למדנו הרבה שנים, עשינו מסירות נפש, למדנו בהצמדה, אני מתחנן, תבוא אליי בחלום, תגיד לי מה קורה שם למעלה, תגיד לי איך הולך, תספר לי מה קורה אם תהיה בגן עדן, ואם תהיה בגיהנום, תספר לי אלה שיש להם אייפונים, איך הם נשרפים עם הבעבועות וזה, תגיד לי איך הפנים שלהם, תגיד לי מתקות או יויו, צלי בקר, צלי סטייק, תגיד לי איך עושים אותם בדיוק, עושים אותם ככה חי, או מבושל, או בן דורסאי, תספר לי מה קורה איתם. בקיצור, הוא אמר לו, את פחד, אם יהיה לי אפשרות, זה לא פשוט להגיע, אם יהיה לי אפשרות, אני אגיע. רבותיי, הייתה נפטר בן אדם אחרי שבעה, איך שממש הגיע השבעה, בליל של השבעה, ממש אחרי השבעה, הגיע אליו בחלום. אמר לו, איך היה? תספר מה היה למעלה. אמר לו, אגיד לך את האמת, אני עדיין בהלם, עדיין בפחד. גמור אומרת, באמת קטן כפחד עמוד אלף, הגמר סבתא, רב נחמן, שרב נחמן הגיע למלך המוות. הגבאי ראה את רב נחמן שהוא רועד. אמר לו, רב נחמן, רבי ישראל, רב נחמן היה קודש קודשים. אמר לו, כבוד רב, מה אתה פוחד? אומר, אם הוא הגיע, אני רועד מלך המוות. אמר לו, כבוד רב, מי זה מלך המוות? אתה שורף אותו בעיניים שלך. אמר, לפני מלך המוות, מן ספון, מן רקיע, מי חשוב, מפחיד. אז הוא בא לו בחלום.
אמר לו, הכל עבר בשלום. אמר לו, כבוד הרב, איך היה פטירה? אמר לו, כלום. כי מי שחל בינית בחלווה. לא הוציא שערה מגבילה. אמר לו, אתה רוצה שיהיה עוד פעם? אמר לו, רק הפחד, הפחד, מיום הדין, הפחד, לא רוצה. אמר לו, הרב רותה היה מפחיד, אל תשאל בר מינן. אמר לו, מה היה? אומר, באתי לדין, אין צדיק שיעשה טוב ולכת. מלא עבירות, מלא עבירות. לשון פה, שבירת העיניים פה, בן אדם לחברו כאן, מלא מלא עבירות. פתאום עמוד שחור עלה למעלה, טק, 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 בלי סוף. אומר, מאידך מצד ימין, ימין השם רוממה, מלא מצוות, חיות, וואי, תפילות, כיסופים, געגועים, צדיקים, צדקה, עזרה לתורה, תורה. ואז שאלתי את המלאך, באתי לו, מה קורה? יש פה פיטים, כאילו עושים פה קיצוצים? אומר, אין פה שום דבר, ידידי יקר. איך אומר, הבר אלה רעת, הבא לשמר אמוני, נשבע בחיי ראשי. הזוהר אומר, שקדוש ברוך הוא רחמן בעולם הזה, בעולם הבא אין רחמים. בעולם הזה יש רחמים. בעולם הבא, שופט כל הארץ ואותה במשפט יעמיד. מלך אוהב צדקה ומשפט. שם בעולם הבא, רק מיוחדים זוכים לפני משורת הדין. אלה שעשו מתיקות לפני השם יתברך. מוריי ורבותיי, אמר הבר אלה רעת, בחיי ראשי, שום פגם העיניים לא נעלם. והרבר אונרד סיפר את זה לתלמידים שלו ביורצייט שהיה של אחד החסידים שלו שהוא ראה אותו בהקיץ, והוא אמר, רבותיי, הבן אדם הזה היה צדיק, אבל היה לו שלוש פגמי עיניים שהוא לא תיקן, והוא סבל עליהם במשך השעה שלמה, שלוש פגמי עיניים שהוא לא תיקן. העולם לא צחוק, כל לילה רבי ישראל בקריאת שמע לימדה לעשות תשובה, לעשות תשובה השמש זה עבירה, לעשות תשובה, ואומר רבר אונרד, אתה מבטיח שמי שעשה תשובה כל לילה, אז גם עבירות שבן אדם לחברו שהוא שכח, בורא עולם מסדר לו שהבן אדם הזה ימחל, כי בורא עולם אוהב צדקה, אוהב משפט, וחפץ בדפקים בתשובה. בקיצור, מוריי ורבותיי, אז אין דבר כזה לגזז עבירות למצוות, אין דבר כזה. מה שעשית, עשית. אחר כך תגיע להיכל. הוא מספר שהוא כבר כמעט לקח שמאלה. המלאך בא להגיד לו שמאלה. יש הרבה כאלה שיהיה להם הפתעה בשמיים. הם בטוחים שהם צדיקים גדולים. דיברתי השבוע עם אחד הרבנים, לא משנה, בלי שמות. אתם גם לא מכירים כל כך. שהוא היה אחראי להעביר דף היומי באינטרנט. להעביר דף היומי. לפני שבועיים אשתו הגיעה לאחד השיעורים, אחד הכנסים, ודיברתי חזק, אמרתי שתזכרים שאין אחד שנמצא שם ולא נופל. אין, אין דבר כזה. זה זכרים שהוועדה מקבלת. אין דבר כזה. שקרן מי שיגיד לכם שלא נופל. מול ארון הקודש, תעיד, שלא נפלת בעיניים. שקרן, כולם נופלים. אין אחד, רבנים ככה עם זקנים של השמיטה. אין, כולם נופלים. אשתו שמע, בא הביתה, אתם יודעים, באורות, בא הביתה, איתבח אל יהוד, היא כזאת, דורסית כזאת, באה לו עם השאל, אמרה לו, או שאתה זורק, או שאני זורקת אותך, זורק, זורק, זרה שמה. בא אליי, אמר לי, כבוד רב, דבר איתה, אתה עושה בית שלום בית, אתה יודע כמה סיכוי הרבים? אמרתי לו, בוא נעצור. סיכוי הרבים, נכון? ומה עם הנפילות? אומר כבוד רב, דף היומי, אמרתי לו, דף היומי, מה עם הפגם היומי? היא אמר לי, שבחו, אמנם דמות תורנית, אבל הוא אמיתי. אומר, מה אני אגיד לך שאני מלאך? רבותיי, זה בן אדם שהוא די מפורסם. מה אני אגיד לך שאני מלאך? לא מלאך, אבל יש פה סיכוי הרבים. אמרתי לו, מותר לקרוא דברי תורה באסלה? מותר? היום רבנו רוחם מדבר על זה, שאולי זה כמו הפרסים השירותים שלנו. תכלס אבל, מותר? ובפרט שאתה יודע שאתה נופל, הרי הגמרא אומרת שלא תוקעים בשופר בראש השונה עם כל המעלות של השופר, כמו שקוראים בזוהר לפני התקיעות, שובר את הנירים תקיפין, שם היהודי ילך ארבע עמוד בשוד הרבים. תגיד לי, מה אתה מדבר? מי צריך את התורה הזאת? מי צריך את זה? שאתה נופל, מי צריך את זה? רבותיי, הוא ישב ובכה, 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 ובכה. אמרת לו, תשמע, הרבה כמוך אתה זכית, להתעורר. הרבה כמוך יעלו לשמיים, בטוחים שיש להם גן עדן, זיכוי הרבים, עולים למעלה, אבל גדולי ישראל אמרו, אין חלק בעולם הבא. אני מדבר איתך הכי בטוח שיש. זה הרב פוסטר, זה הרב עובדיה, זה הרב שטיימן, מה אתה מדבר? אז יעלו לשמיים, בשמחה, יורמי, מה? שמאלה, אחי יקר, שמאלה. מה אני עשיתי? הוא שואל מה עשיתי. סמי, ספר לו במה הוא זוכה. רבותיי, נחזור לחברות האלו. אספר החברות על החברות שלו. פתאום ראיתי יורד לבנים מן שמיה. שאלתי את המלאך, מה זה? אומר, לפני שלוקחים אותך שמאלה, בודקים עכשיו את התורה שלך. התורה מגנה ומצלה, לא רק בעולם הזה, גם בעולם הבא. גמרא בסוטה כ"א, גם בעולם הזה.
גם בעולם הבא, סליחה. אומר, מה עכשיו עושים? אומר, עכשיו עוברים כל המלאכים, בודקים אם החומה הייתה שלמה, אם באת כל יום ללימוד תורה. או שפעם הלכת לקניות, פעם יש נטו חסד, חסד נטו, יש חסד, אין גמר, חסדי דייזי, חסדי אליעזר, עזרה ושולמית, שולמית ואריה, אריה וריקה. בודקים אם כל יום באת לשיעור. אומר, עמדתי שם, אני כבר שכחתי, 33 שנה למדנו חברותה, לא יודע, אולי בר מצווה, אולי זה. אומר, בדקו, ראו, שלא פספסנו יום אחד, פעם אחת, שאתה עברת אירוע מוחי, ככה הוא מספר לו, ואני עזרתי לך באותו לילה, שביטלנו ואמרו, שמה, פיקוח נפש, אין מה לעשות, דוחה. אומר, פעם אחת לא ביטלנו, החומה שמרה עליי, אין שום גיהנום, תורה מגנה ומצלה, גם בעולם הזה, גם בעולם הזה. רבותיי יקרים, אחים יקרים, הרב הגיע, אני רק הייתי ההקדמה, החימום. רבותיי, אני מבקש מכם, בואו ניקח תקלה. ברוך השם האברכים, יש להם מתן תורה כל יום. תבואו לכל אלום. הנה, תשאלו את הרב, מחזיקים אברכים, אלפי אברכים בארץ, עשרות אלפים. לומדים בהתוודה לנו בקריית הרצוג ונגר, כמה כוללים שלכם יש פה, קריית הרצוג פרדסקאץ, כמה תורה, הוראה. אברכים לא צריכים רק שבועס, אברכים נגיעות. כל יום בכוללים זה מתן תורה, כל יום רבותיי, כל יום, רבי רבי רבכם, רבי יש לו תמונה של הר סיני, אומר לי את זה גמרא מפורשת, לראות כל יום הר סיני, גמרא במסכת ברכות, זה מכבד עמוד ב'. רבותיי, אתם צריכים מתן תורה, יותר מאיתנו.